בראש חודש ניסן, אז הקדוש ברוך הוא קובע את כל המלכויות. מי יהיה ראש ממשלה, מי יהיה שר, מי יהיה מפקד בסיס, מי יהיה ראש ישיבה. כל המלכויות שבעולם, בראש חודש ניסן קובעים. מתי יבוא משיח? למה חז"ל אמרו שבניסן יגאלו? כי בראש חודש ניסן הקדוש ברוך הוא מחליט מתי יבוא משיח, אם יבוא השנה, ואם הוא מחליט, הוא מביא אותו ישר בניסן. ברגע שהוא יחליט, לכן ראש חודש ניסן בבחינה מסוימת זה היום הכי חשוב בשנה. ביום הזה הקדוש ברוך הוא קובע את כל המלכויות, קובע מתי יבוא משיח, מתי הכל. לכן כל אחד יתחזק, שהיא ממש תפלל על זה. ואם חלילה זה יתעכב, רוצים שיהיה לנו מנהיגים צדיקים. נתפלל על זה, ראש חודש ניסן, זה הזמן. כל אחד צריך לקבוע לעצמו לפחות חצי שעה. להתבודד על העניין הזה שיבוא מלך משיח, שאנחנו עושים את מלכות השם, עושים את המלכות, אנחנו בוחרים בך השם, הולכים, עושים שתמלוך עלינו, עושים רק את המלכות שלך השם.